תיאור מקרה. נון, תלמיד בן 7 לומד בכיתה ב' בבית הספר באשקלון. נון מתקשה לקבל ולקיים אחר כללי בית הספר ובכל פעם מנסה ובוחן את הגבולות. באחד מן המקרים, נון בזמן ההפסקה רצה להצטרף לקבוצת ילדים ששיחקה בכדור. לנון יש קושי בכישורים חברתיים. הוא חטף לאחד הילדים את הכדור. כשאותו תלמיד ביקש להשיב אליו את הכדור, נון ניקה אותו בחומרה ואף שבר את ידו. יש לציין כי זהו אינו אירוע האלימות הראשון של נון. התהליכים שבוצעו עד כה: 1. שיחות אישיות עם התלמיד. 2. שיחות משותפות עם ההורים. 3. התערבות של היועצת בה עבדו ולמדו על פתרון בעיות בהיבטים החברתיים. 4. שיחה בין מקצועית עם הגורמים בבית הספר, מנהלת, יועצת, פסיכולוגית, מחנכת והורים. 5. צימוד תלמיד חונך. תגובות משמעתיות שננקטו: 1. שיחת מנהלת עם התלמיד. 2. לקיחת הפסקה. 3. תיעוד המקרים בתיק האישי. 4. הרחקה לכיתה אחרת ליחידת לימוד. 5. דיווח אירוע חריג בעקבות האירוע של שבירת יד התלמיד. לאחר אירוע האלימות המתואר, בית הספר החליט להשעות את נון מבית הספר, מכיוון שננקטו הליכים מקדימים ומכיוון שהייתה פגיעה פיזית משמעותית במוגנות של התלמיד המעורב. כאשר המורה התקשרה לדווח להורים על המקרה ועל הענישה שהוחלטה, ההורים הגיבו בכעס רב וסרבו לקבל את ההחלטה. ההורים אמרו למורה שעל אף מכתב ההשעיה בכוונתם לשלוח את נון לבית הספר.